צוקרשטיין, אני מנכ"ל של חברה בשם צובל, אנחנו קיימים 10 שנים. אני קורא לעצמנו, אנחנו חברה, אנחנו הייטק בעולם של אוטק. עכשיו בסדר? אז לי קוראים רונן צוקרשטיין, אני מנכ"ל של חברה בשם צובל. אנחנו קיימים 10 שנים ואני מגדיר את עצמנו בתוך חברה שהיא הייטק בעולם של אוטק. הייטק זה עניין של חדשנות, ההגדרה של הייטק זה חדשנות, זה לאו דווקא טכנולוגיה, והחדשנות היא יכולה לבוא או בצורות של חשיבה, או בשיטות, או בטכנולוגיה. עכשיו אנחנו משלבים את הדברים האלה. ודבר נוסף שאני מאמין בו זה שערכים כמו הגינות, יושרה, עמידה בזמנים, הם תמיד דברים חשובים, וכמו שקודמי דיבר על איכות ודברים כאלה, מי שמתעסק בעולמות האלה צריך להוביל ולהיות אחד כזה. רוצים על האדום? אוקיי, אז נתחיל בצרה. זאת אומרת, חלק מהצרה דיברו עליה מקודם, אבל לצרה יש שתי זוויות. קודם כל בזווית התוצאה. זווית התוצאה של הצרה של כשלי אינסטלציה היא הרבה בלגן. כל כשל הוא בעיה, מאחר ורואים אותו, הוא נמשך הרבה זמן, והרבה פעמים כתוצאה מזה, מאחר וזמן האיתור של כשלים הוא גדול, אז זה מגיע להנהלה בכירה, וצרות מהסוג הזה גם יכולות להגיע למצב שהם מוציאים דיירים לבתי מלון, מאחר וקוראים גם הרבה נזקים נלווים. זאת אומרת, בניגוד לחשמל, אלומיניום, שהבעיה עם החשמל, הבעיה בנזקי מים שמייצרים גם נזקים נלווים. פרקטים, צבע, שיש, כל מה שמסביב נרטב. וכשזה לוקח הרבה זמן והצרה גדולה, אז כמו שאמרתי, לפעמים מגיעים למצבי קיצון שבהם מוצאים דיירים מהבית. בסך הכל, משהו כמו 70% מעלויות הבדק בחברות בנייה קשור לנוזלים, בעיקר אינסטלציה ואיתומים. אני לא יודע להגיד את החלוקה המדויקת, אבל זה הרבה מאוד כסף, מאחר ואני שומע בשוק בזמן האחרון, שעלויות הבדק לדירה המתוקצבות, כן? מה קורה בפועל זה סיפור אחר, אבל עלויות הבדק המתוקצבות הן בסדר גודל של 12,000 שקל לדירה היום. שזה הרבה מאוד כסף במכפלות של 100, 200, 300 יחידות דיור, ולא לדבר בסוף היום גם על נזקים למוניטין. כי ברגע שדיירים חווים, או לקוחות נקרא להם, לא נקרא להם דיירים, לקוחות חווים תקלות, אז גם הרצון, כמו שהם יודעים, מדברים ימי שישי, כולם יושבים ומדברים, והסיפורים רצים, ובצדק דרך אגב. אני חושב שאחד התחומים הבעייתיים זה שבענף הבנייה מקובל לבנות עם כשלים, ואף אחד מאיתנו לא היה קונה לו אוטו, ובטח לא חולצה עם כשל. התחום היחיד בעולם שהוא לא בנייה, שמקובל לקבל דברים עם כשלים, זה תוכנה. אבל שם מסבירים את זה במורכבות וכל מיני דברים אחרים. החלק השני של הצרה הוא הצד הטכנולוגי שלה. ולמה אני מתכוון? ראשית, אינסטלציה זה עבודה ידנית. ובעבודה ידנית לעולם יהיו כשלים. ההבדלים בין פרויקטים, אם יש מעט כשלים או הרבה כשלים. אבל כשלים יהיו. והצרה היותר גדולה של עולם האינסטלציה, שכשלים במערכות אינסטלציה, לא רק חברת האינסטלציה גורמת אותה. זאת אומרת, אם יש קבלן אלומיניום, קבלן מטבחים שבהתקנה תוקע בורג לתוך איזושהי צנרת ורטיקלית, זה לא קשור לאינסטלטור. אם מנקים את הדירה לפני מסירות, ואת כל הרובוט והדבק קרמיקה שופכים לתוך הצנרות, ובאיזושהי זווית הם מתאספים ויוצרים בסתימה, זה גם לא קשור לאינסטלציה. והצרה הגדולה היא שהדברים האלה נערמים עם הזמן. זאת אומרת, הקבלנים בעצם, בהתחלה יש קבלן שלד, אבל עם הזמן יותר ויותר קבלנים נכנסים לבניין, והסיכוי לתקלות רק הולך וגדל. וכשהזמן מתחיל להיות קריטי, זאת אומרת, אנחנו מגיעים לשלבים של סיום הבניין, ועדיין נכנסות תקלות לבניין. אז מה המטרה? המטרה היא בעצם למסור בניין, אני קורא לזה בניין ירוק, אבל בשפה פשוטה, למסור בניין תקין לדיירים, ללקוחות. ואם נעשה את זה, בסוף היום יהיה פה ווין ווין לכולם. מצד, אם אנחנו מוסרים מוצר תקין, הלקוח מרוצה מהמוצר שהוא קיבל, והקבלנים, לכל השרשרת קבלנים,
העלויות שלהם על תיקונים ועל הבעיות מצטמצמות. אז בסך הכל מדובר באיזשהו תהליך שהוא צריך להיות שהוא טוב לכולם. בואו נחשוב על הבניין, מה בעצם, איך עושים את זה, איך מגיעים לזה. נחשוב על הבניין כמו על איזה גוף של בן אדם שעושים לו CT. בעצם המטרה היא לעשות CT לבניין, לאתר את התקלות, כדי שאפשר יהיה לתקן אותם ולמסור מוצר תקין. האמת שזה תהליך סטנדרטי בכל תעשייה שהיא, אין פה איזושהי המצאה מיוחדת לגבי הלוגיקה הבסיסית של התהליך, אוקיי? הלוגיקה היא פשוטה. בואו נעשה ייצור למוצר, נמסור אותו תקין, ויהיה הכי זול. היפנים דיברו על זה כבר בשנות ה-60 של המאה הקודמת. אם נרד לפרטים, אנחנו בעצם, מה הכוונה ל-CT של לעשות CT לבניין? זה בעצם לעבור על כל מערכות האינסטלציה שלו, גם ברמה הדירתית וגם ברמה של הצנרת המשותפת, ולעשות בדיקה ולאתר את הכשלים. אז במערכות מים עם בדיקות לחץ, ומערכות דלוחין עם בדיקות של הצפה וצילומים וכו'. אבל יש איזשהו סט של בדיקות שניתן לעשות על מנת לאתר את הכשלים. העולם של בנייה הוא עולם רנדומלי. זאת אומרת, הוא לא, בניגוד, בוא נגיד ככה, הבדיקות אי אפשר לעשות מדגם, לפחות בעיניי. אי אפשר לקחת בניין, לעשות מדגם ולהגיד, אוקיי, כוסות הביקורת בחדר האמבטיה ההורים הן בעייתיות. בניין הוא מוצר סטוכסטי. ולכן אי אפשר לעשות בו איזשהו מדגם ולהגיד על סמך המדגם להלן התקלות. ויש לזה הרבה מאוד סיבות, אני לא אכנס לסיבות, אבל מאחר והבניין הוא